שלום לכם, אנחנו בטנקי אונליין, פרק שני, עם הראל שהחליף להשתמש, והדר הוא חדש פה. אז עכשיו תראו איך אנחנו עושים פעלול. נו! למה אתה יורה? זוז! אל תירה. ועליתי! רגע, גם אני עולה. וסתכלו עכשיו את הדר עולה. הנה אתם רואים אותו, אני יורד בו. אל תירה. נו פה כבר! הנה יש לי מהירות. תסתכלו, זה ה... הנה אני עושה עם העכבר, זה הדר. והנה עליתי. הנה זה הדר, עכשיו תראו אותו מתפוצץ. די, נו. די, אל תירה בי, הדר, אני לא רואה בך. עכשיו תראו את הראל, ירצה לראות בנו כמובן. לא, די, לא רוצה לראות בכם. ראיתם איך עשינו? זוכרים בפרק הראשון שעשינו פה פעלול? אני והראל, עכשיו... אל תירה בי, הראל, די, אתה ילד חרם, אתה רואה בי. אז עכשיו עשינו פה פעלולים. ועכשיו תסתכלו איך הדר נופל. די, נו, נדיר. הראל, אל תירה בי. די, הראל, די. הסכם שלום, רוצה? הסכם שלום. אדר, הרגתי אותך כי אתה נפלת, בסדר? הדר, זה שנדיר הפיל אותי, נו. הלכתי עוד פעם, אז לא תעצרו. הדר עוד פעם נפל. איפה הוא? הוא שם, איפה שאני יורה. כאילו הוא נפל לשם. טוב, אני בא. למטה פשוט. איפה שלוקחים את הדגל ויורדים למטה. זה, הבנתי. הראל הוא עוד פעם נפל. אתה לא מבין איזה ירידה מצחיקה יש לו. הבנתי, עוד שנייה יריתי עליו והייתי מת. טוב, אני לוקח מעלה חיים. יאללה, הדר, בוא. הסכם שלום, הדר. למה הפלת אותו, ילד חמור? אחר כך זזתי והוא נפל בעצמו. אדר, תיקח מהירות, לא יודע, תעשה משהו עם מהירות ויאללה, בוא מהר. הדר, אל תירה בי, די. אני מצטער, הסכם שלום אמר לי. אני מחפש מהירות. יש שם מאחורה. הנה, אני הולך לשם. ראיתם איך עליתי לפה? צריך רק אחד ש... לא, נדיר! עוד 42 שניות. צריך אחד שישים מהירות, ואחר כך אחד שעולה עליו, ואחד כמו הראל שהוא חרא. אני לא משנה, מה אני אעשה? מצאתי עוד מהירות. תעלו מהר. הדר, תן לי לעלות. תסתכלו איך הדר עולה? וופה. והנה אני יורה ליופי. תסתכלו, ראיתם איך עלינו בשנייה? די, די, הראל! די, הפלתם אותי! הרג את שתינו. הראל, אבל למה אתה כזה? מה אכפת לך? גם ככה נגמר המשחק. והנה נגמר המשחק. ועכשיו נעצור את הסרטון בשביל להראות לכם עוד פעלולים. אז ביי לכמה דקות. שלום, חזרנו לכם עם עוד פעלול חדש. אתם רואים, הראל, אני הקלטתי. ראית נדיר? כן, תסתכלו, אנחנו עלינו פה, שאתם במשחקים אתם יכולים פשוט לראות והכל. הדר, תיזהר, אם אתה יורה בי אתה מת. אם לא בזכותי. הדר, אתה רוצה מלחמה, נכון? לא, אני לא רוצה לראות בכם, אני הולך. טוב, די, אל תירה בו, נדיר. טוב, שנייה, רק הרגע האחרונה. די, ידר, אל תירה. אני רוצה אבל גם לעלות, אני אלך. אוקיי, אתם ראיתם? עלינו פה, אתם יכולים להשתמש בזה בתור משחקים. אתם צריכים 3 ילדים כדי לעלות, אז כולם צריכים להיות עם מהירות. נכון, בלי מהירות אתם לא יכולים פשוט לעלות, והנה הראל נפל. איזה יפה עשיתי, הראל. אוי. נדי, הוא ירה בך? לא, הוא ניסה? לא. נדי, ראית מה עשיתי לאדם מקודם אבל?
כן. ראיתם אבל איך עלינו? אתם יכולים להשתמש בזה במשחקים או בזה. אנדר, איך הם ראו איך עלית, אם לא הקלטת עדיין? בסדר, לא נורא, הם יכולים אבל... הנה, כמו שהדר עושה, אתם כולם צריכים במהירות, פה, אחד פה, ושני לרוץ פשוט. אוקיי. אדר. הראל, סיימנו את הסרטון. אוקיי. טוב, אז יאללה ביי. רגע, נדר, אל תעצור. רגע, לא משנה, תעצור. יאללה ביי. יאללה ביי.